יצאנו מהשדה תעופה, אנחנו מתחילים את הטיול ביוון. זה הנוף שרואים, אנחנו על האוטוסטרדה E75 שיוצא צפון. חצי האי פיליו וזה וולו, וולו. זה האזור של הכפרים מעל וולו, חצי האי פיליו, צפונית בערך 250 קילומטר לאתונה. אנחנו על הר מעל וולוס. יש שקיעה מעל וולוס. המרפסת של המלון בתיק שלנו. זה הרחוב הראשי של פורטריה. שעה היא 20:00 ועכשיו פותחים את המסעדות בעצם. הכיכר המרכזית ריקה, מוקדם מאוד עוד. רואים את עץ האלון. אנחנו במסעדה שנקראת קריצה. בוקר, פורטריה. המראה הוא מעל וולוס. למעשה אנחנו היום מתחילים את הטיול. פורטריה. אנחנו עושים מקרניצה או למרכז? מקרניצה. אנחנו חוזרים הנה. אנחנו בכניסה למטרניצה והמבט הוא פה על וולוס ועל כל המפרץ. איך זה נקרא? מקרניצה. החניה המרכזית של הכפר. זה האוטו שלנו, מרצדס. 150 קטנה. יום שבת, בבוקר, מתחילים לפתוח את העסקים. חצר פנימית של בית, כל הגגות הם מצפחה. הכנסייה מ-1971, יש כתוב על השלט בכניסה. זה הרחבה של הכנסייה בכפר, פה רואים שמכינים חתונה. מקרניצה ליוונית, מבט על הכיכר המרכזית של הכפר. הכפר הזה אין לו גישה למכוניות, המבקרים צריכים להשאיר את המכוניות בכניסה. זו הכנסייה העתיקה של הכפר שנמצאת כרגע בשיפוצים. הכיכר המרכזית של הכפר. אני
הכיכר המרכזית של הכפר עם הצי עד הדרוגב, בית קפה. נוף מקסים על וולוס. הרחוב הראשי שמוביל מהכניסה לכפר לכיכר המרכזי. פה יש בכל מקום חנויות בכל מיני ריבות. מרקחות או דברים כאלה. לאורך הכביש פתאום אנחנו מגלים כוורות. הכפר אגיוס יואניס. אמור להיות החוף הכי יפה בחצי. פינה קסומה לאורך הדרך. מצאנו טברנה לאורך הדרך עם נוף משהו מטומטם. זה כפר סן גרדה שבו ישנו העץ העתיק ביותר ב... דולב, בן אלף שנים. זה העץ הכי עתיק ביוון, אפשר לראות פה את האישה. היא גם רחוקה עוד עדיין מהגזע. בנו פה עמודים מבטון מיוחדים לתמוך בו. עמוד אחד. מקבל מושג על הגודל של העץ הזה. משהו מופלא הדבר הזה. זה הכיכר המרכזי של כפר מיליאס. כמו בכל כפר, עץ דוגב ובשבילו בתי קפה. הציפור הזו זה למעשה קצה של ערובה והיא עשויה מפח. זה הכנסייה של הכפר. זה כפר בעיקרון שמשמרים אותו בסגנון היווני המסורתי העתיק. אחרי הצהריים מוקדם העסק מתחיל להיות פעיל בתשע בערב. ממלאים את הצבעים של מדורה.